רבותיי, צריכים לדעת יסוד גדול. עם ישראל במשך כל הדורות נרדף. זה לא משהו חדש, הר סיני, הר שירדה שנאה לאומות העולם עליו על ישראל. אנחנו שנואים. למה גוי שונא יהודי? מה? למה גוי? יש מלא אומות בעולם. מה המיוחד ביהודי שאתה שונא אותו? למה הוא לא שונא יפני וסיני ואינדיאני? ולמה הוא לא שונא את הערבי? ולמה הוא לא שונא את ה... מה המיוחד שנתפלו לעם הזה? מה? הר סיני, הר שירדה שנאה לאומות העולם עליו על ישראל. על מה? שקיבלנו תורה? שקיבלנו תורה. הוא הלך להם, לקח קוראן. בסדר. שימשיכו לחלום. אחד והלך וקיבל. מי ראה? הוא ראה. חזק וברוך. בלבול המוח. אין עם שקיבל מול... כל ישראל עומדים ורואים. אין דברים כאלה. לנו יש עדות חיה, מוחשית. מן השמיים השמיעך את קולו, ליסרקה, הרחה את אישו הגדולה. מי? השם העם כל אלוהים מדבר מתוך האש, כאשר שמעת אתה ויחי. הוא הניסה אלוהים לקחת לו, לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי. איפה יש דברים כאלה? אין דברים כאלה בעולם. כל אחד מספר, בא אליי בלילה, בא אליי. חזק וברוך. תעשה את תוות חלום. שוגע מדרוב. אין דברים כאלה, קשקושים ואבלים. ואנשים הולכים אחריהם כצון לטבע. שטויות. יש עם אחד שעמד ואמר נעשה ונשמע. והעם הזה קיבל תורה. ורבותיי, הבורא יתברך בכבודו ובעצמו יורד ונותן תורה על הר סיני לעם ישראל. בקולות וברקים ובקול שופר חזק מאוד. וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת ההר עשן. וירא כל העם וינועו ויעמדו מרחוק. ועם ישראל מגיעו למצב שנפשי יצאה בדברו. עם ישראל מתו. והקדוש ברוך הוא היה צריך לתת להם טל של תחייה ולהקים אותם.